רגע בפשט של דברי מרן בלי להרחיב. טוב, בכל אופן, אומרת הגמרא ירושלמי, בתלמוד ירושלמי, לגבי טור שמעון, מפני מה חרבה, אומרת, מספרת שם הגמרא, אומרת, זה היה עיר ואם בישראל, אני לא יודע, מיקום מדויק, אני לא יודע, גם מה שנראה לנו שאנחנו יודעים, כמו ביתר, כשאומרים שזה זה, אולי כן, אולי לא. יש מקומות שזה בטוח. חברון זה חברון, ירושלים זה ירושלים. יש לנו את המקומות שהם אנחנו יודעים שהם בסדר. אבל מה זה בסדר? שאנחנו יודעים, יש לנו את המסורת שזו אותה עיר הוותיקה, טבריה גם כן, שיושבת על חוף הים, גם שם אנחנו רואים את הסימנים שהגמרא אומרת לנו, את הבדלי גובה, שהגמרא אומרת שטבריה מאוד נמוכה וציפורי גבוהה. אנחנו רואים את זה בפועל, במציאות. מי שמגיע לטבריה ומנסה לעלות מכיוון הכנרת לכיוון השכונות למעלה, זה עלייה מאוד חדה, הפרש של כמה מאות מטרים בגובה בין למטה ללמעלה. יש בזה אפילו נפקא מינה לגבי השקיעה. ההפרש הזה גם גורם שיהיה חילוק לגבי השקיעה בזמן או כניסת השבת, או יציאת השבת, כל הנושא שישקיע. בכל אופן, אז זה דברים שאנחנו רואים בפועל שהם קיימים. עכשיו, לגבי טור שמעון, שם היו מוציאים, אני אגיד לכם את זה בעברית, במקום בלשון הארמית, כל ערב שבת, 300 גרביים, גרבין, זה סוג כמות של אוכל, ומחלקים את זה לעניים. שזה היה כמות גדולה. אז אומרת הגמרא בירושלמי, עיר שעושה כזה הרבה חסדים, למה נחרבה? אומרת הגמרא, מה תגיד? שם היה כתוב, יש אומרים מפני הזנות, ויש אומרים שהיו משחקים בכדור. יש אומרים ויש אומרים. יכול להיות בגלל זה, יכול להיות בגלל זה, זה הירושלמי. אבל במדרש, שם יש קצת שונה בסיפור. שם במדרש, היא תמה מפני הזנות, ולא, לא הייתה אלא ריבה אחת, וציווה משם. הייתה אחת, וגירשו אותה מהעיר. זה לא סיבה שהעיר תחרב. אמר אבונה, משום שהם משחקים בכדור, בשבת. למה היא נחרבה? מפני שבשבת היו משחקים בכדור. לא כתוב, לא כתוב. כתוב שהם משחקים בכדור. עכשיו, אנחנו צריכים לדעת מה הבעיה בכדור. שם, אתה אומר מוקצה, שם אנחנו עדיין לא יודעים, כתוב לא שחקים, יותר מזה, במקור חיים על הירושלמי אומר, מסביר את הירושלמי אומר, היו משחקים בכדור, אבל לא דווקא בשבת, כל השבוע, היו מבטלים תורה, זה לא הבעיה של הכדור, הנה חינם, גם אם היו משחקים שחמט, או היו יושבים בשיחות של דברים בטלים, אבל ובגלל זה לא לומדים תורה, גם זה סיבה שהיא תחרב העיר. זה סיפור אחר שהיה בערב שבת ושבת, אבל פה, שם עיר שלמה נחרבה, למה? לא היו הולכים עם התורה, היו הולכים לשחק בכדור. אבל, גם ברוקח שהביא את הדברים של ירושלמי, הוא מביא את זה לעניין ביטול בית המדרש בשבת. מביא את זה שם באותה סוגיה. אתה רואה שיכול להיות באמת מצד מוקצה אין בעיה בכדור. כל הבעיה היא מצד הביטול תורה. אבל, לפי שיבולי הלקט, דעתו, או שזה מוקצה ממש, או גם אם זה לא מוקצה, זה כאילו שנחתו ליתר של טלטול שלו לצורך. זה שני דברים. ויש את הדבר השלישי שהביא לנו מרן, טור שמעון, מפני מה חרבה. זהו, הנקודה הזו, זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אם זה רק משום ביטול בית המדרש, הילד שלי מבקש ממני, אבא תביא לי את הכדור. אני מוסר לו את הכדור, מותר לי או אסור לי? הכדור נמצא גבוה בארון, הוא לא מגיע להוריד לבד. אני רוצה להוריד לו, מותר לי או אסור לי? אם זה מוקצה, במה תיגע בזה? עם כל הבעיה שזה טלטול, כלי שמנחתו ליותר שלא לצורך, כאן זה כן לצורך, אני אתן לילד שלי. זה דבר אחד. דבר שלישי, אם זה ביטול בית המדרש, גם כשאני אתן לילד שלי, לא ביטלתי בבית המדרש. לא עשיתי שום ביטול בית מדרש, או יש עוד סברה שדנו בה באחרוני דורנו,
אני הלכתי ולמדתי כמה שעות. אחרי שלמדתי כמה שעות, אני בא, אני רוצה להתפרק. או לפעמים זה לא אני, לפעמים זה צורך של הילד. יש לך ילד בן 13-14, אתה הולך ללמוד איתו, הוא לא יכול ללמוד ברצף כל היום. הוא גם רוצה לשחק. אתה אומר לו, תשמע, בוא תלמד איתי שעתיים, אחר כך אני בעצמי משחק איתך. מותר או אסור? אם זה מפני ביטול בית המדרש, אני לא יודע, קיימתי בית המדרש בזכות זה. אם זה נקרא טלטול שלא לצורך, זה כבר נהיה צורך. למה? נכון, המשחק עצמו לא צורך, אבל על ידי זה הרווחתי תורה. על ידי זה אני יוצר קשר עם הילד שלי, אני נהיה חבר שלו. יש בזה צורך כבר, זה כבר לא טלטול סתם לצורך משחק. והדבר השלישי, אם זה מוקצה, בזה לא משנה כלום. ילמד או לא ילמד, קשר עם האבא או לא קשר עם האבא, עשו את הטלטול מוקצה. זה לא דברים שאנחנו מתירים. זה מתחיל פה הנפקה מינה. אבל עוד קודם, יש לנו לגבי הדין של הכדור. התוספות במסכת ביצה, בדף י"ב עמוד א', דנים שם לגבי לטייל עם הילד ברשות הרבים ביום טוב. ידוע שביום טוב אין איסור לטלטל. שם בתוספות דנים, מה הדין? אם זה לקחת את הילד לצורך, ודאי שמותר. האם נאמר גם בטלטול מתוך שהוא הותרה לצורך, הותר עליו שלא לצורך או לא? ושם התוספות איך פושטים? אומרו לנו, כמו שמותר לשחק בשבת ביום טוב ברשות הרבים בכדור, אותו דבר גם כן יהיה מותר לקחת את הילד. אתה רואה שלתוספות היה מנהג ברור, שהם ידעו, המנהג ברור שמשחקים בכדור ביום טוב. עכשיו, בדיני מוקצה יום טוב יותר חמור משבת. אם אני אומר על דבר שביום טוב הוא לא מוקצה, גם בשבת הוא לא מוקצה, אלא אם כן זה צורך אוכל נפש, גפרורים וכדומה. בשבת הם כשהם לחטוא לאיסור, ביום טוב הם כשהם לחטוא להיתר, אין שום בעיה. אבל בכל אופן, מזה התוספות לומדים שמותר לשחק בכדור ביום טוב, וגם בשבת לכאורה יהיה מותר. אבל מה הבעיה בשבת? בשבת יש לנו בעיה אחרת, שמה הוא יבעט את הכדור. הכדור, הטבע שלו ברגע שמשחקים איתו מגיע למרחקים גדולים. מגיע למרחקים גדולים, אני אבוא לטלטל ברשות הרבים 400. זה עוד נקודה שיש לנו עכשיו לאסור את הכדור. דבר נוסף, יש לנו גם כן לגבי השבויי גומות, שאם אני משחק במקום שהוא לא מרוצף, אני יכול לבוא ולגרום השבויי גומות. הדרכי משה מביא את דברי התוספות ואומר, גם לשיטתם אסור לשחק בקרמלית או ברשות הרבים, כיוון שבקלות זה נופל מחוץ ל 400 ועד תלתויה ויעבור איסור. אבל ביום טוב מותר לשחק אפילו ברשות הרבים. מזה משמע, אם אני רוצה לשחק בבית בכדור, דעת הרמה שמותר, וכך גם אומר לנו הרמה פה וגם בלכות יום טוב, שמותר ונהגו להקל בדבר. המגן אברהם מסביר את דברי מרן ואומר, שמה שמרן אמר לנו שאסור לשחק בשבת בכדור ביום טוב, זה לא רק לעניין המשחק, אלא גם יהיה אסור לטלטל. שדעת מרן שזה מוקצה, זה לא רק עניין של טלטול או לא טלטול, דהיינו מלשחק או לא לשחק, אלא גם לגוע בזה, להזיז את זה ממקום למקום, בלי משחק, גם זה הופך, זה כבר מוקצה מחמת גופו כמו אבן. אומר הגרא, אם אתה אומר טור שימון מפני מה חרבה, מפני ששיחקו בכדור בשבת, איך התוספות באים ואומרים מותר לשחק בכדור בשבת? איך הרמ"א פוסק לנו להלכה מותר לשחק בשבת ויום טוב בכדור? חורבן של עיר כזו גדולה, עיר ואם בישראל נחרבה כי שיחקו, אתה בא אומר ככה? אז אומר הגר"א, צריך להסביר ששם הם שיחקו בשבת ברשות הרבים או בקרמלית, ועברו על איסור הוצאה מרשות לרשות, לכן נחרב הטור שמעון. אבל באמת אם נשחק עם זה בבית ברשות היחיד, לא תהיה שום בעיה לשיטת הרמה. העלייה רבה מדייק משיבולי הלקט ואומר, מחשבת קטן, מה שיבולי הלקט אמר? שמחשבת קטן לא תעזור לי להפוך את זה לכלי. אומר העלייה רבה, מה ידין אם זה מחשבת גדול, לא מחשבת קטן? היום בדור שלנו גם גדולים משחקים במשחקים, לא רק קטנים. פעם אולי רק קטנים, היום אתה גם אנשים מבוגרים, תלך תראה מי משחק במגרשי כדורגל,
רובם מעל גיל 13. אולי לפעמים מגיעים לשם ילדים לשחק, אולי. בדרך כלל אתה רואה שם מבוגרים מעל גיל 13. האם זה יהיה דין שונה? אומר אליה רבה, כן. אומר, במציאות של היום יהיה מותר לשחק בכדור, זה יהיה אפשר וזה לא יהיה מוקצה. בפרי מגדים, מביא באש של אברהם, אומר, אולי לפי אליה רבה יצטרך לעשות מעשה, איזה מעשה שישחק בזה מערב שבת, שזה הוכן לכך. היום בימינו כל המשחקים, אם לא הבאת לו את זה בשבת, הוא משחק מזה כבר בערב שבת, אתה קונה את זה לשם משחק, אתה מייחד את זה, משלם על זה גם הרבה כסף כדי להשתמש בזה בצורך משחק. לפי דברי אליה רבה, כל המשחקים של היום, כולל הכדור, בדעת מרן, יהיה מותר להשתמש בהם. תודה רבה, תסכם את זה. אומר המשנה ברורה, גם במקום שאמרנו שלפי הרמה לא לשחק במקום של קרקע שלא מרוצפת, הוא אומר, כל זה לנו המבוגרים, לילדים ונשים, היות ולא ישמעו לנו, וזה גזירה דרבנן, מוטב יהיו שיוגים ולא יהיו מזידים. כבר אמרנו כמה פעמים שהיום בדור שלנו, בדברים כאלה, ישמעו לנו. כיוון שרוב המקומות מרוצפים. רוב המקומות, אין בהם את הבעיה של השבועי גומות. אתה אומר לילד, אל תשחק פה, לך תשחק במקום אחר, שם הוא כבר ישמע לך. לא אמרת לו, כל השבת אל תשחק. אמרת לו, צחק במקום אחר ששם אין השבועי גומות, וזה הוא ישמע לנו, ולכן אנחנו לא נאמר את מה שמשנה ברורה אומר, שמוטב יהיו שוגגין ולא יהיו מזידים. התז מביא לנו בהלכות יום טוב בסימן תף קוף י"ח דברי הרש"ל, שהרש"ל אומר לנו, תמה על הרמה, תמה הוא להתיר שאין צריך ביום טוב כלל, אלא שחוק של ילדים, אבל לגדולים נראה בעיניי מנהג רע הוא. אומר, מנהג רע לשחק ביום טוב, הוא שואל את זה על הרמה. אבל גם הוא לא אומר שזה מוקצה. הוא אומר, לילדים יהיה מותר. אם אנחנו אומרים שזה מוקצה, לילדים יהיה אסור. גם הרש"ל הפריע לו למה הרמה התיר את זה ולא סייג ואמר, כל זה לילדים, אבל הם מבוגרים לו. אפשר לומר, הרמה דיבר מדין מוקצה, רק לא דיבר הנהגה מוסרית, מה לעשות בזמן של בית המדרש, לך ללמוד או לשחק בכדור. זה ודאי שגם הרמה היה אומר לך לשחק ללמוד. אבל הוא דיבר מלכות מוקצה, הכדור מוקצה או לא? הרמה אמר שזה לא מוקצה. הקף החיים רוצה לומר שטור שימול פני החברה ופני הכדור, הוא אומר אפילו אם זה נקי, אפילו ראוי לצור פיצוח איתו, משום כבוד השבת אסור לשחק בכדור, זה זלזול בכבוד השבת שמתעסק בו בדברים בטלים ולא בדברי תורה, ולכן אבי מוקצה ואסור. אומר, לא רק בכדור, גם שאר המשחקים, כל המשחקים יהיו אסורים בשבת, יהיו מוקצה, מחשבה, מעשה לא עוזר להם, כיוון שכל הייחוד שאתה עושה זה לצורך משחק, זה לא נחשב ייחוד, זה כבר לא עוזר, גם אם עשית מעשה, כל המשחקים אסור לשחק בשבת. אומר כף החיים, גם לאשכנזים שולחים לפי הרמה שמקלים, אומר, כל מי שיראה את השם על פניו יתבונן במה שאמרו חז"ל, לא ניתנו שבתות וימים טובים אלא שיעסקו בהם בתורה. אומר, אז איך ביום הקדוש הזה יבוא וישחק, איך ילמד, איך שחק בכל ללמוד, לעסוק בדברי אבל? לכן אומר שמי שיודע כמה השכר לימוד תורה בשבת, ידוע, מקובלים אומרים פי אלף, יש כאלה, רוב שם החפץ חיים, 613, יש כאלה עשו חשבון, הגיעו לכמה מאות אלפים, אומרים בשנת השמיטה זה יהיה עוד יותר. טוב, זה דברים שאנחנו נדע בשמיים, מה הדרגות של הלימוד תורה, אבל ודאי שבשבת הלימוד הוא גדול מאוד, לימוד התורה, הרבה יותר מימות החול. לכן אומר כף החיים, הוא לא פוסק את זה לאשכנזים, אבל הוא אומר, המשכיל יבין שלא ישחק במשחקים. יש הרב משה לוי במנוחת אהבה, הוא הולך בקו הזה של כף החיים, קצת משנה. הוא אומר, קודם כל, כל המשחקים מוקצה. כל המשחקים אסור לשחק בהם בשבת. שחמט, צ'שבש, דומינו, קלפים, כדור, הכל בכל מכל כל, אסור לשחק בשבת. מה מרן כתב אסור לשחוק בשבת בכדור? זה הדוגמה. ובאמת כל המשחקים אסורים. הוא מביא, יש דברי הרמב״ם. הרמב״ם בתשובה כותב, הם היו רגילים לשחק עם שן שנאב, היו רגילים לשחק עם זה גם בשבת.
והרמב״ם אסר את זה, וסובר שזה מוקצה, זה גם כן גרסאות, תלוי באיזה גרסה של השוט, אבל זה מה שמביא שם הרב משה לוי, ואומר, יש לנו דברי הרמב״ם, ילמד סתום מן המפורש, אמנם מרן לא כתב לנו בפירוש זה מוקצה, הוא כתב לנו רק על כדור, אבל מדברי הרמב״ם שהיה מראה דהרה דארץ ישראל, אם כן, אנחנו לא נשחקים שום משחק בשבת. מסייג את הדברים הרב משה לוי, אומר כל זה משחקים של גדולים, אבל משחקים של ילדים קטנים. יש לך ילד בלול, מה אתה עושה כדי שהוא ילך לישון מהר? נותן לו איזה קשקשן, הוא מתעסק בו כמה דקות עד שהוא מתעייף ונרדם. שים אותו בלי המשחק הזה, הוא לא ירדם. אומר הרב משה לוי, המשחק הזה הוא כלי שמלאכתו ליתר. למה? אומר, זה לא נועד לצורך משחק. זה נועד כדי שלהורים יהיה שקט מאותו התינוק שהוא ילך לישון. הוא אומר, זה דומה למוצץ. מוצץ, מה אתה אומר? איזה כלי הוא? שמלאכתו ליתר. מה התפקיד של המוצץ? להרגיע. להרגיע שהילד לא יבכה. הוא אומר, אותו דבר, כל המשחקים שאנחנו קונים לילדים קטנים עד גיל שנתיים, התפקיד שלהם להרגיע. הרי ילד כשהוא קטן, אני קונה לילד בן כמה חודשים משחק. הוא מבין במשחק? הוא יודע לשחק? הוא יודע להתעסק בזה. זה לא משחק. אלא מה? למה קניתי את זה? לפעמים אני גם משלם על זה 100 שקל, 150 שקל. לא חבל על הכסף? הילד לא מבין כלום. הוא אוכל את זה בסדר, אבל זה צורך שאני צריך לשלם על זה הרבה כסף? למה בכל זאת אני קונה את זה? כיוון שזה מרגיע אותו. זה יוצר לי שקט בסוף, נכון? אומר הרב משה לוי, זה לא נחשב משחקים. כל שאר המשחקים שבאמת הייעוד שלהם לשבת ולשחק, מה שנקרא להעביר את הזמן בכיף, זה מוקצה. אבל דברים שלא נועדו כדי להעביר את הזמן אלא כדי להרגיע תינוק, זה לא נחשב משחק, זה נחשב כלי שמלאכתו ליתר. לגבי, אז אני אגיד לך, הרב משה לוי כותב בפירוש, לגבי נשים וילדים להקל להם. למה? הוא מביא את הצדדים של היתר גם, ואומר שזה צורך גדול, לא ישמעו לנו. תבוא עכשיו, תאמר לכל הנשים, בשבת, עכשיו אנחנו שבתות שקיץ, מהיום את לא נותנת לילד שום משחק בשבת. לא בימבה, לא כדור, לא לגו, לא פאזל, שום דבר. אני לא יודע אם הוא ישגע אותה, היא תברח מהבית נראה לי. יגיד לה, צריך להגיד לו שום משחק, היא תגיד לו, טוב, בסדר, הילדים אצלך, לך אתה תסתדר איתם בלי שום משחק, אני אלך להתפלל בבית כנסת במקומך. זה, יכול להיות שזה מה שהיא תגיד לו. הרב, לגבי הקשקשן, מותר לי לקשקש לפני שמבינת על הילד, כדי לקשקש ככה הוא יודע, מה זה עושה? לפי מה שאמרנו עכשיו, דברי הרב משה לוי, למה זה נועד הקשקשן הזה? לא לשחק, להרגיע. לפי דבריו, אומר גם בדעת מרן שאומר שכדור זה מוקצה, הקשקשן אינו מוקצה. מה אתה שואל? הרי זה משמיע קול. יש לנו, נראה לכמן, שמתי אסור דבר שמשמיע קול? דווקא שזה במנגינה לצורך כמו כלי נגינה. כשאני לוקח שתי מזלגות ומתופף על השולחן, אני עושה קצב תוך כדי השיר, זה אסור. אבל אם אני לוקח מזלג ואני דופק על השולחן כדי שיהיה שקט, לפעמים בשבת חתן יש רעש גדול, מנסים להשתיק את הציבור, אין עם מי לדבר. אתה פעם, פעמיים, מנסה, מנסה, הקול שלך לא מספיק חזק. אתה לוקח מזלג ברזל, דופק איתו על השולחן, הוא עושה רעש חזק. או על הצלחת. שם, מה תגיד? אסור שמא יתקן כלי שיר? לא עשית את זה לשם מנגינה. אותו דבר גם פה, שאתה משחק בקשקשן הזה, כדי להראות לילד איך, אתה לא עושה לו איזה מנגינה. זה לא שאתה בא עכשיו, שר לו איזה שיר, וזה הכלי נגינה ברקע. אבל הוא יש לו מנגינה שלו. עוד פעם, זה לא נקרא מנגינה. אם זה לא לצורך שירה, אם זה לא נותן אפקט של צליל של שירה, אין בזה איסור, אנחנו נראה את זה לכמן, שינה מתחת, מרן מתיר את זה. עכשיו, זה לגבי הקשקשן ששאלת, מדין מוקצה, אין מוקצה, לכאורה לכולי אלמה, כמו שהרב משה לוי מסביר, ומצד השני, גם לגבי משמיע קול, גם בזה לא תהיה לנו את הבעיה. מה עם איסוף
אם זה מוקצה, איך תאסוף? לפי דברי הרב משה לוי, אם זה מוקצה, איך תאסוף? לא, זה מוקצה מחמת גופו, זה לא כשיש מלכתו לאיסור. אם זה מוקצה מחמת גופו, זה כמו אבנים. יש שאמרו שמותר עם מטטה, למה? כי המטטה נקרא טלטול בגופו. מצד שני ראיתי שחלק שאמרו, לא, זה הדרך לאסוף תמיד עם המטטה. אז זה כבר לא בגופו, זה לא בטלטול בגופו, זה הדרך טלטול. טוב, זה צריך, לפי שיטתם לדון, הרב משה לוי, אם אני זוכר נכון, הוא אומר שמותר עם המטטה לאסוף. עם המטטה. לא עם הידיים. עם המטטה, לא עם הידיים. באלקוט יוסף, שדן בנושא, הוא מביא בהתחלה, כותב, כדור מוקצה מחמת גופו. שאר המשחקים מוקצה מחמת גופו. אסור לשחק בזה בשבת. מה שמותר זה רק לאסוף את זה עם המטטה. בשארית יוסף, הוסיף הרב תיקון. חדורים מבוגרים עכשיו. הוסיף הרב תיקון בשארית יוסף, אחרי שהוא הוציא את אלקוט יוסף, הוא היה לו כמה וכמה הערות, הוא הוציא את זה בהתחלה בספרים נפרדים שהיו קוראים להם שארית יוסף, אחר כך הוא שינה את זה ועשה את זה בסוף הספר, יש, נקרא שארית יוסף, שם הרב מביא הערה ואומר, תסתכל ביביע עומר חלק וב, תשובה למתת, שם בסוף התשובה כותב סבא, שהיות והמשחק ראוי לילד למשחק, נכון שבשבילי זה לא ראוי למשחק, אבל להיות וזה ראוי למישהו אחר, מותר לי לתת לו את זה ביד. מביא דוגמה, מביא מרן החידה שאומר, לגבי מי שמעשן ביום טוב. מבקש ממני להביא לו מהבית את המקטרת. בזמנם לא היה סיגריה, היה מקטרת. ביקש ממני להביא לו את המקטרת והטבק. אני לא מעשן. בשבילי זה מוקצה או לא? הוא אומר שם מביא מרן החידה, שהיות וזה אותו אדם, זה מותר לו, לכן זה לא אהב ומוקצה, ואפשר לטלטל בשבילו. אותו דבר גם פה לגבי הכדור, לגבי שאר המשחקים, זה ראוי לילד, לכן יהיה מותר להושיט לו. האמת שבקוד יוסף הביא את זה רק על שאר המשחקים, לא על הכדור. כי גם סבא דיבר על שאר המשחקים ולא על הכדור, אבל לכאורה, אם זו הסברה, גם בכדור יש לנו את אותה סברה. גם בכדור הוא היה צריך לכתוב את אותו הדבר, אז לכן הוא חזר בו בשארית יוסף. אבל בשנים האחרונות הרב שינה את הפסיקה שלו עוד פעם. יש ספר שנקרא שו"ת הראשון לציון. זה יצא לאור לפני כמה שנים, אחרי שהרב יצחק כבר התמנה להיות ראשון לציון, ושם הוא דן לגבי, שאלו אותו, היה רב אחד ברדיו שאמר, מותר לשחק בשבת שחמט, שש בש, ואותו הרב לא אמר את זה רק בשם עצמו, אמר את זה בשם סבא. ושאלו את הרב יצחק על זה, שם השאלה הגיעה מתחיל מהרב גמליאל רבינוביץ', ששאל לגבי הקובייה ההונגרית שמסדרים אותה, וזה גם כן משחק וגם כן אולי זה מסדר כמו בורר או מסדר צבע אחד וכו', אבל שם הרב מסתעף ודן גם לגבי אותה שאלה מהרדיו. עכשיו מביא את הדברים שם בארוכה, מסקנת הדברים, כל המשחקים דינם כמוקצה מחמד גופו, כך כותב שם בשוט הראשון לציון, אבל מותר להושיט אותם לילד, כיוון שיש מקלים, ואנחנו סומכים בזה להקל לילד לשחק, אותו דבר גם אנחנו סומכים על זה כדי להושיט לו את המשחק. אנחנו משתמשים בזה בקולה הזו של הרמה, רק כדי להושיט לו את המשחק, אבל לשחק בשום פנים ואופן, יהיה אסור. מי שיסתכל בחזון עובדיה שבת חלק ג', שם יראה, יש לנו שתי מקומות שהרב כותב בדבר. המקום הראשון זה בתחילת הספר יחסית, שם הרב דן לגבי ספרי חוכמות, היתר שבחזון עובדיה הביא שמותר ללמוד בספרי חוכמות ספרי רפואה בשבת, ואז שם מביא סבא את דברי רבי מאיר מגביזון, מהרם גביזון, שמדבר על הששבש והשחמט ואומר, גם אם זה יהיה מיוצר מכסף וכו', זה יהיה ביטול זמן ואסור. מי שיקרא שם, דברי מוסר לאבות חוצבות. ודאי שדעת סבא לאסור לשחק ששבש, שחמט וכדומה בשבת. השאלה למה? תקרא שם את הדברים, הוא לא מזכיר את העניין שזה מוקצה. אם המשחק הזה הוא מוקצה, תבוא ותאמר לי,
אסור לשחק בשחמט ושש בשבת, אתה יודע למה? לא בגלל ביטול תורה. לא בגלל כל הדברים, ביטול זמן, משחק בקובייה ושאר הסיבות. תבוא ותאמר, מוקצה. כל השבוע מותר לשחק, אין שום בעיה, גם אם זה לא מבטל זמן, גם אם זה לא משחק בקובייה, כל הסיבות שהוא הביא, יש לך לפני כן, זה מוקצה. אתה דן בהלכות שבת? סבא לא כותב את המילה הזו שזה מוקצה, אבל אומר שאסור לשחק בשחמט והשש בשבת מפני ביטול הזמן. איך הסבירו, הגדירו את מה שסבא כתב שם? זו תשובה מוסרית. הוא נתן מוסר על לימוד, לימוד תורה בשבת. אבל הוא לא דיבר איתנו אם זה מוקצה או לא. אני עכשיו הולך ללמוד, הילד שלי רוצה לשחק בשחמט. מותר לי להביא לו את המשחק או לא? אני עדיין לא יודע ממה שכתב שם לגבי השחמט והשש בש. לשחק יעשו. אבל שאר הדברים אולי יהיה מותר. אבל בהמשך, בחלק ג' בדיני מוקצה מחמת גופו. מביא סבא דברי מרן שעשו לשחק בשבת ביום טוב בכדור. מביא דברי הרמה שנהגו להקל מפי דברי התוספות וכו'. ואז סבא מוסיף עוד שורה. הוא אומר, וכתבו האחרונים שבזמננו היום, היות ומייצרים את המשחקים במיוחד, המשחקים האלה יש עליהם דין קלי. כך הוא כותב, שיש על זה דין קלי. ולכן הוא אומר, אין עליהם תורת מוקצה, ומותר לתת אותם לקטנים לשחק בהם על קרקע מרוצפת שבבית או על השולחן. הוא אומר בפירוש, קלי, ומותר לתת לילדים. הוא לא מתיר לשחק בעצמו. את היתר הזה הוא לא מתיר. אבל, אם אני קורא רק את הלמעלה, בלי הערה למטה, מה אני אבין? כמו שמותר לי לתת לילד, הוא קורא לזה קלי. איזה קלי זה? ליתר. כי אמרנו, אם אנחנו אומרים שמשחקים אסורים, זה מוקצה מחמת גופו, זה לא כלי בכלל. אם אתה אומר זה כן כלי, משמע שיהיה מותר לשחק גם למבוגרים. מביא סבא בהערה למטה, דברי הרב ווזנר, שבט הלוי. אומר הרב שבט הלוי ווזנר, היום בזמננו שמייצרים במיוחד את הכדור, זה קלי, במיוחד שהכדורים היום לא מתונפים כל כך. אני לוקח היום כדור, אפילו שמשחקים איתו בדרך כלל בחוץ. הוא קצת מנוחלך, נכון? אני שתף אותו במים. אחרי ששתפתי אותו שנייה אחת, הוא נקי. התנקה. כבר אולי הכדורים שמשחקים איתם, הכדורים היקרים, שמשחקים איתם על הדשא וכו', ששם אולי זה לא מתנקה טוב. בסדר. אבל שאר כדורים, או כדור של ילד, יש לי בבית ילדים, הם משחקים בכדורים. כדורים שלהם נקיים. גם אם קצת התלכלך, תשטוף את זה בשטיפה קלה בבית, זה ראוי לצור ופיצפוך איתו אפילו. אין שום בעיה, זה לא מלוכלך. הצעצועים של ילדים היום לא מלוכלכים. ולא רק הכדורים, קלפים. שש בשחמט, כל המשחקים, הלגו, הפאזל, הדברים האלה כבר לא מלוכלכים. לפי הסברה הזו, יהיה מותר לבוא ולהשתמש בזה בשבת. מייצרים את זה במיוחד בשביל כך, זה יותר מייחוד. זה כל מה שקניתי זה בשם המשחק. בנוסף, זה נקי, ראוי לצורך פיצור איתו. עכשיו, מביא סבא את דברי שיבולי הלקט ואומר לנו, ומזה אנחנו לומדים גם את הסברה של סבא. אומר שזה יחשב טלטול שלו לצורך כלל. אם כן, לבוא ולשחק משחקים בשבת אסור. למה? טלטול שלו לצורך. אבל לתת לילד שלי את הכדור לשחק בשבת יהיה מותר. הכדור לא יחשב מוקצה, כי הילד מותר לו לשחק, בשבילו זה נקרא צורך. עכשיו, זאת ועוד, יש לנו כלל שבכל מקום שאנחנו מחמירים להלכה לגדול, כי מרן פסק לנו שאסור לשחק בכדור בשבת, אם יש מי שמקל לגדול, אנחנו מקלים בזה בלכתחילה לקטן. דעת הרמה מותר לשחק בכדור בשבת, נכון? הבן שלי בן 4-5 רוצה לשחק בכדור, מה אני אגיד לו? מרן אומר אסור לשחק בכדור בשבת? אל תגיד לו, תגיד לו תשחק, מצוין, לך תקח את הכדור מהארון תשחק. למה? הרמה מקל, אני יכול בשופי להקל בזה. עכשיו, גם אם נאמר שזה מוקצה, לילדים יהיה מותר. זה דבר ראשון. על אחת כמה וכמה שסבא אומר לנו שזה בכלל לא מוקצה,
אז ודאי שמותר. רק מה הבעיה שלנו לשחק? אני רוצה לשחק עכשיו שש בש. ביטול... חוץ מהביטול תורה. חוץ מהביטול תורה, זה נקרא טלטול שלא לצורך. כך, כך מגדיר את הדברים, סבא, ולכן הוא אוסר לשחק, לכן הוא אוסר לשחק, ומתיר לתת לילד את הכדור ואת שאר המשחקים. הוא דן שמה בהמשך גם לגבי הלגו. יש שאמרו שבלגו, כיוון שתוקעים את זה בחוזק, זה נקרא בניין וסתירה. סבא מביא שאין בניין וסתירה בכלים, וכיוון שהדרך לפרק את זה. הילד עכשיו בונה לגו, אחר כך הוא מפרק את זה, ולכן הלגו יהיה מותר. שמעתי אבל באחד הערוצים, באיזה יום שישי, ששאלו את הרב לגבי הפליימוביל. פליימוביל זה משחקים של הילדים של היום. יש שם שני סוגי משחקים. יש מה שמפרקים ומרכיבים כל הזמן. שמים את הבובה בתוך הרכב, מחברים אותה ומוציאים אותה. זה יהיה מותר, בדיוק כמו הלגו. זה הדרך לפרק ולהרכיב. אבל יש חלק מהדברים שם שמחברים רק בפעם הראשונה. זה דברים שמחברים אותם שיהיו חזקים, וזה כך אמור להישאר. מחברים את זה קצת חזק, אפשר לפרק את זה, אבל לא רגילים לפרק את זה. זה רק בפעם הראשונה שפותחים את החבילה, מחברים את זה ויותר לא מפרקים. זה יהיה אסור, כיוון שזה לא מפרקים. אמן. זה כבר לא מפרקים, זה יהיה אסור גם לשיטת סבא. דעת הרמה, דעת גם הרב מרדכי אליהו, שבלגו, כיוון שתוקעים בחוזק, יהיה אסור לשחק בלגו. אם כן, רגע. הבנו שדעת הרב אוזנר בדעת מרן לספרדים מותר לשחק בכדור בשבת. דעת הרב אלישיב מותר לשחק בכדור בשבת. הבנו דברי סבא שקצת מפקפק ביתר שלהם, על ידי זה שאומר זה טלטול שלא לצורך כלל. יש לנו דברי חכם בן ציון. הרב בן ציון אומר באור לציון, כדור אסור לטלטול אותו בשבת, מוקצה. מה? יש לנו פשט מרן, לא משנה מה הסיבה, בגלל טור שמעון, בגלל שלא ראוי לצורך פיצוח איתו, בגלל שהוא מתלכלך, בגלל שהוא מתגלגל, לא משנה מה הסיבה שמרן אסר את זה. זה מרן אמרנו, כדור אסור? כדור אסור לטלטל לגמרי. שאר המשחקים, אומר חכם בן ציון, ראוי להחמיר, לא לטלטל אותם, אבל מותר, דהיינו, מותר, מה הכוונה? מותר גם לשחק. הרב לא אומר שם שאסור לשחק, יהיה מותר גם לשחק, לפי חכם בן ציון. היום בזמננו, אני לא יודע כמה משחקים על כסף בשש בש, זה כבר השתנה. גם קלפים. פעם קלפים היו מיועדים למשחק בקוביה. היום קלפים, כבר אף אחד, אני לא יודע להגיד אף אחד, אבל רוב מי שקונה קלפים, הוא לא קונה את זה בשביל לשחק בקוביה. אותו דבר גם בשש בש ובשחמט, כמעט וכבר לא משחקים על כסף, זה כבר, בהגדרה של משחק בקוביה, אין לנו את זה, אלא אם כן תגדיר משחק בקוביה, זה לא רק עניין כספי, אלא ביטול הזמן. יכול להיות שהשש בש לגבי שאר המשחקים יש בו יותר ביטול זמן. למה? אני אסביר. שחמט שאני משחק, אני מפעיל את הראש, אני מחדד את המוח. נכון שזה לא בגלל זה נתיר לשחק בשבת, כי המחשבה הזו אין בה שום תועלת. מה זאת אומרת? חידדתי את המוח, נכון, אבל החוכמה שלמדתי היא לא חוכמה חשובה. לא למדתי רפואה. אם למדתי חוכמת הרפואה, מה החכמתי? מחר מחרתיים, אני נהיה רופא בזכות החוכמה הזאת. שחמט, נהייתי אלוף העולם בשחמט. מה יצא מזה? לפעמים, יושב ראש הכנסת. נכון, בכלא, הוא היה יושב ראש הקודם. הוא היה ברוסיה, כשהוא ישב בכלא, הוא היה משחק עם עצמו שחמט. הוא נהיה אחד האלופים הגדולים בשחמט שם ברוסיה. טוב, בסדר. אני לא אומר שהוא לא אדם חכם, אבל החוכמה הזו, בתוך חוכמת המשחק, היא לא חוכמה מספיק חשובה. בסדר. זה כדי להתיר את זה ולשחק בשבת, אנחנו לא נבוא ונאמר, כמו ספרי חוכמות. כשאני קורא ספרי חוכמות בשבת, אני לא אומר לך ביטול תורה. נכון? אני עכשיו קורא ספרי רפואה. זה ספרי חוכמות. גם לומד תורה, גם קורא ספרי חוכמות. בסדר, מותר. זה במיוחד אם האדם עושה את זה בזמן אחרי שהוא למד, לפני דברים שהוא צריך קצת לנוח. עכשיו, אומר חכם מרדכי אליהו, הרב מרדכי אליהו מביאים בשמו בספר מאמר מרדכי, זה ספר שיצא אחרי פטירתו, אבל זה מתורתו. זה הבן שלו, הרב יוסף אליהו, מרכז כמה אברכים שהיו לומדים אצל הרב בדרכי הוראה, ועל פי הכתבים, על פי תשובות שהוא ענה
הן בעל פה והן בכתב בלשכה, ועל פי מה שהם שימשו את הרב. הם היו עם הרב עשרות שנים, והם למדו איתו המון תורה. שם כותב הרב מרדכי אליהו, שכל הבעיה במשחקים בשבת, זה נקרא בגדר, הוא לא אומר את זה בפירוש, אבל אני אסביר את דבריו, שזה בגדר טלטול של, או טלטול שלא לצורך, או ביטול זמן. ואז הוא אומר שם, יותר את העניין של ביטול זמן. הוא אומר שאם אדם הלך ולמד 4 שעות, רבע מהזמן הוא יכול גם לשחק. שעה. דהיינו, למדת הרבה, גם תשחק, זה לא ביטלת תורה הרבה. טוב, זה, לפי זה, לפי דבריו, אין דין מוקצה במשחקים בכלל, כולל גם בכדורים. עכשיו, לפי מה ש... בהפסקה הזאת, היו קצת משחקים, חלק שש, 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 חלק שח. לפי דבר מרדכי אליהו אין שום בעיה. עכשיו, גם לפי דברי סבא, אני עכשיו אבוא ויחדש, נצמד רגע לטעם שאמרנו. באמת המשחק הוא כלי שמנחתו ליתר, נכון? רק מה? לשחק, נשב טיטול שלא לצורך. אני עכשיו הולך ללמוד, וכדי להינפש בין שיעור לשיעור, אני רוצה לשחק איזה משחק. זה צורך או לא צורך? זה צורך, אתה צריך קצת מנוחה. דבר נוסף, עכשיו אנחנו נמצאים בחודשי הקיץ. יש אנשים שעובדים קשה, אין להם זמן ללכת באמצע השבוע לנופש. הוא לא יכול לסגור את החנות שלו, הוא יסגור ליומיים שלוש באמצע השבוע, אוי ואבוי מה יקרה לו עם הלקוחות. אני לא אבוא ולא יהיה, פעם קראו לי, אדם היה עונן, קרא לי מהר, אומר לי, תקשיב, יש לי עסק, אני יודע שבאבלות אסור לפתוח את העסק. אני יש לי התחייבויות למסור סחורות לאנשים, אני לא יכול לסגור את העסק אפילו לא יום אחד. מה אני עושה? הבאתי לו מיד ההלכה שאומרת שיעשה העברת בעלות. עשינו כשטר, קניין, עשינו הכל, הוא מכר את העסק לבן שלו, הבן שלו שילם לו מקדמה, ואחרי השבעה הם קנה את זה מחזרה. גם שם הוא אמר, אני לא רוצה להרוויח יותר ממה שאני חייב. דהיינו, מה שאני חייב לספק, אני אספק. מי שיבוא לקוחות חדשים, אני אגיד להם, הפועלים בחנות יגידו להם, שהיות ובעל הבית, אבא שלו נפטר, הוא לא רוצה לעבוד בחנות, הוא לא רוצה שהחנות תעבוד, רק מה שאין ברירה הוא ממשיך לספק. מה שיש ברירה הוא לא רוצה לספק. כך הוא רצה כי הוא, מה שנקרא, גם שהמצפון שלו יהיה נקי. למרות שהלכתית היה מותר להפעיל את המקום לבד. ברגע שעשה עברת בעלות, המקום לא שלו, אבל הוא רצה גם שהמשפחה גם קצת יבואו יותר לשבעה וכו', לכן זו הייתה הסיבה שהוא עשה שם. אותו דבר, אותו האדם, איך הוא הולך לטייל? הוא לא יכול ללכת באמצע שבוע סתם. הוא לוקח, סוחר, צימר, וילה, לוקח שישי שבת. הוא הולך בשישי שבת, שם הוא הולך לנופש, נכון? בנופש יש גם שולחן של סנוקר. או ביליארד, או שאר כדורים ודברים. מותר לשחק בשבת או אסור? נופש, אנחנו לא אומרים ביטול תורה. בנופש, הוא הלך לנוח, שיהיה לו כוח אחר כך ללמוד תורה. אז שם, שבאדם נח בנופש, אנחנו לא אומרים ביטול תורה. ואנחנו רואים גם גדולי עולם, היו הולכים לנוח. ראינו גם כאלה שלא. ראינו בהוותה תשגה תמיד, ראינו שהיו נרדמים גם על הספר, לא רק לא הולכים לטייל. טוב, יש תלמידי חכמים שצריכים את המנוחה, יש כאלה שלא צריכים את המנוחה, כל אחד ומה שהוא צריך, אבל הוא עכשיו נמצא בשבת בצימר, בווילה, מתקשב ביום שישי. אני רוצה לשחק סנוקר, מותר או אסור? זה כבר נקרא טלטול לצורך. למה? אני כל השנה לא משחק בכל המשחקים, לא סנוקר ולא ביליארד ולא הדברים האלה, אני לא אשחק. אבל אם אני אלך עכשיו לנופש, ויהיה שם את המשחק הזה, אני כן אשחק. למה? תבוא, תגיד, מה אתה משחק? זה סוג של עוד איזה מנוחה, עוד... זה נכנס לאווירה, כמו שאני ניכנס לבריכה, גם אם אני לא רוצה יותר מדי לשחות, או יש שם ג'קוזי, בן אדם ייכנס לג'קוזי, גם אם זה רק כמה דקות, כי זה חלק מהאווירה של הנופש, גם המשחקים האלה, חלק מהאווירה של הנופש, לפי דברי סבא, מה שהסברנו, יהיה מותר לשחק באותם המשחקים. או, כמו הדוגמה שהבאנו, אתה גר בשכונה שיש לילד שלך חברה רעה. אתה כדי לתפוס אותו בשבת, אומר, לא, בוא נשחק שחמט. בוא נשחק שש בש. מה, תגיד לו, לא, אני לא משחק? ברחוב לא. לא ברחוב. בבית כן.
כן, צחק איתו כדורגל. בבית. צחק איתו כדורגל. ברחוב יש לנו בעיה כי זה זילות על השבת. ברחוב אתה גם כלפי אחרים. זה לא רק אתה לבד. יש בזה את הבעיה של זילות על השבת. אבל בבית? אין שום בעיה. מה תגיד? שלא יהיה לוחה בשבת, כי לוחה בחול. נכון? למדנו למעלה. אסור לרוץ. מתי, אם זה לרוץ לבית הכנסת, מותר או אסור? מצווה, למה? כיוון שזה לא הילוך שלך. אותו דבר ראינו גם כן לגבי הנערים שנהנים לרוץ. מותר להם לרוץ? מותר, למה? זה עונג שלהם. אותו דבר גם פה שאני משחק בכדור. כשאני מגיע ומשחק עם הילד שלי בכדור, אני מעביר אותו, הוא מעביר אותי, הוא מוסר לי, אני מוסר לו. זה עונג. אם כן, מותר לשחק. מדין, אני מדבר מדין הריצה עכשיו, לרוץ, יהיה מותר. דבר נוסף, מה תגיד, אסור לשבת ולהזיע? כל זה מתי אסור להזיע? כשאני מתכוון להזיע. אבל היום בזמננו, אם אני אבוא עכשיו לחדר כושר, וישים שם מודעה בכניסה. פתרון בלעדי, תתאמן בלי להזיע. כמה מהמתאמנים בחדר הכושר התקשרו אליי באותו יום לקנות את הפתרון הזה? נניח והמצאתי, כמה באותו יום התקשרו? ואם אני כותב להם את זה, חלוקה בחינם, יש מי שלא התקשר? אז מי שהולך להתאמן, מי שהולך להתאמן, הוא בטוח שהוא מזיע, אבל הוא הולך כדי להזיע? לא. היום בזמננו לא הולכים כדי להזיע, הוא לא רוצה להזיע, נכון. אותו דבר גם מי שמשחק בכדורגל, הוא רוצה להזיע? הוא היה מעדיף שלא, אין לו ברירה. הוא מוכן לשחק למרות שהוא מזיע. יש דבר אחד שעדיין כן אנשים נכנסים כדי להזיע, זה הסאונה. בסאונה זה אנשים נכנסים בכוונה כדי להזיע. או הולכים בחמת טבריה, חמת גדר, יש כאלה שיחסים לתוך המים. טוב, שם זה לא כדי להזיע, זה המים החמים עצמם. אבל יש כאלה שיושבים על השפה של הבריכה. למה אתה יושב שם? אומר לך, החום שעולה מהמים, זה כמו סאונה, עושה לי טוב, אני מבסוט מזה, אני נהנה מזה. גם כן שם, יש את העניין שכדי להזיע, הם אומרים שזה מנקה את הרעלים שבגוף, שזה היוצאת. טוב, זה כבר יעשו. גם אם יבוא בן אדם ומתאמן בשבת כדי להזיע, כדי אומר לך, זה מוציא רעלים מהגוף, בשביל זה אני מתאמן. הוא לא מתאמן שיהיה לו שרירים, או שהוא יהיה רזה. הוא מתאמן כדי להזיע. בזה יהיה לו אסור, כמו שלמדנו למעלה. אותו דבר, גם אם הוא שחק כדורגל, כדי להרזות, הוא שחק כדורגל, זה יהיה מותר. אם זה כדי, בשביל הספורט שבדבר. אבל אם הוא עושה את זה כדי להזיע, כי בהזעה הזו הוא מוציא רעלים מהגוף, ואני לא יודע כל מיני דברים שהוא יגיד לנו, בזה יהיה אסור, אבל לא מדין המשחק, מדין הזעה שהוא מתכוון להזיע. אם כן, יוצא לנו לגבי כל המשחקים, דעת רוב הפוסקים להקל, בדעת מרן. רוב ככל הפוסקים, חוץ מרם משה לוי, בדעת מרן מקלים שאר המשחקים, במיוחד בזמננו שהמשחקים הפכו להיות דבר שמייצרים אותו בכוונה לצורך זה. אנשים משלמים מאות שקלים על כל משחק, אם זה לגו, פליימוביל, שאר המשחקים האחרים שאנשים הולכים וקונים בכסף מלא, קונים לילדים מתנות, קונים דברים מעין אלו. למה אתה קונה את זה? זה לא ראוי לצור פיצוח איתו. אומר לך, הבן שלי יעיז לשים את הפאזל הזה על פי הצלוחית, אוי ואבוי לו, לא ישחק בזה. אני לא מסכים לו. אז זה מיועד למשחק, זה... אם כן, יהיה מותר לדעת רוב ככל הפוסקים. מי שרוצה להחמיר בדבר, אין שום בעיה, תחמיר. אבל לא על חשבון האישה, ולא על חשבון הילדים. מה זאת אומרת? אני עכשיו יושב בשולחן שבת. הילד שלי בא אליי, אומר לי, אבא, אני רוצה עכשיו ללכת להביא לגו. אתה מסכים לי או לא מסכים לי? אבא מסכים, לך תיקח. הוא הולך לארון, מסתדר, עצמאי. יודע איפה הלגו, יותר טוב ממני. הולך, מוציא, מביא, יושב, משחק. שיחק, סיים, אוסף את המשחק, מחזיר למקום. לא עשיתי שום דבר, זה ודאי, שאני עדיין יכול להחמיר לא לגוע במשחקים. אבל לפעמים, מגיע הילד, לשחק הוא שיחק, אבל הוא פיזר, הוא פיזר, ואחרי זה נמאס לו לשחק, הלך. ניסיתי שיאסוף, הוא כבר היה
צריך לישון, נגמרה לו הבטריה, אין לי מי לדבר לאסוף. אני רוצה לאסוף בעצמי, לסדר את הסלון. אמרנו, דעת הרב יצחק, אפילו שהוא אומר שזה מוקצה אחת גופו, לאסוף את זה עם המטטה מותר. זה דבר נוסף. דבר שלישי, לפעמים הילד בא אליך ואומר, אבא תשחק איתי. אבא, אני לא מצליח. תעזור לי, תראה לי איך עושים. עכשיו, אם אשתך נמצאת, בדרך כלל הוא הולך אליה. אין בעיה, מצוין, אתה עדיין יכול להחמיר. לפעמים האישה ישנה. מה תגיד לו? אבא לא יודע? הוא אצלו אין חוכמות. אבא לא יודע, הוא בריצה כבר לחדר לאמא. אמא קומי, אני צריך לסדר עכשיו את הפאזל ולא מצליח, ואבא אמר שהוא לא יודע. אז זה החומרה הזו, החומרה הזו בסוף מגיעה לידי כולה. בזה, בחיי גוונה, נקל לבן אדם, נאמר לו, תשחק עם הילד, מותר לך לשחק, אין שום בריאה. רוצה בכדור ספציפי להחמיר, יש יותר מקום להחמיר בכדור, יש בזה יותר מקום לבוא ולהחמיר, בזה אם הוא יחמיר, אנחנו נגיד לו שחם מציון כך סובר, אבל גם, הילד רוצה את הכדור, משגע אותו רק לכדור, יש דברי חזון עובדיה שם, מה שמותר לתת, אל תשחק, תיתן. אם זה צורך של הילד, אתה משחק את צורך הילד, כדי להעסיק אותו, כדי שהוא לא ישתעמם, זה כבר כן עיקר צורך, זה גם לשיטת סבא, יהיה מותר לבוא ולתת לילד, לשחק איתו בכדור, בתוך הבית, לא בחוץ. בחוץ יש לנו בעיה של בחוץ, זה גם כבוד שבת. שרואים אותי הולך ומשחק ברחוב בכדור, יש בזה בעיה של כבוד שבת. במיוחד שגם האנשים שהולכים לשחק בכדור, לא רק הרב, גם אדם מהשורה. אני אראה אותך עכשיו בליל שבת, הולך ומשחק כדורגל. מה אני אגיד, זה כבוד שבת? ביום חול אני אראה אותך ומשחק כדורגל, מה אני אומר? אשרה ואשר יקושי יוסי, שומר על הבריאות, דואג שלא יעלה סוכר, שיהיה בכושר. אתה יודע מי היה משחק כדורגל קבוע? מרן ראש הישיבה, חכם בן ציון, זר צדיק וקדוש לברכה, היה לוקח את התלמידים ומשחק איתם בעצמו. הוא היה לו סכרת. היה לו סכרת, וכדי לשמור, להזן, כשהם היו הולכים לשחק, הוא גם היה משחק איתם, ואני, מאיפה אני יודע את זה? אני לא לומד את חכם בן ציון. אבל, עליו השלום, רבי אברהם עטיה, נפטר לפני כמה חודשים, הוא היה דיין בבית הדין באשדוד. היה תלמיד חכם, הוא היה מהתלמידים של חכם בן ציון, למד איתו, אצלו, בפורת יוסף, הוא היה בן גילו של מור אבי, זכר צדיק, קדוש לברכה. והוא סיפר לי, הוא אומר, אנחנו, חכם בן ציון, מוציא אותנו לשחק בכדורגל. הוא אומר, אבא שלך הגיע איתנו, וחכם בן ציון רואה שאבא שלך לא יודע לשחק. אמר, טוב, בוא, אתה תהיה השופט, אתה לא יודע לשחק, אתה תהיה השופט, אנחנו נשחק. אתה רואה ש... למרות שהיה גדול, רב ועצום, ידע את כל התורה כולה, פשט ובסוד. גם בסוד הוא היה גדול, אבל הוא היה משחק בעצמו כדורגל, כדי, א', יכול להיות גם כדי להיקשר עם התלמידים יותר, שזו נקודה גם כן חשובה. דבר שני, בגלל שהוא היה אדם שצריך את הספורט בשביל הבריאות, אז במקום לעשות סתם הליכה לבד, יכול להיות שגם את זה הוא היה עושה. היה משחק עם התלמידים שלו את הכדורגל. אבל אם הייתי רואה אותו בשבת, מה הייתי אומר? בזה בקוד שבת, נכון? אם הייתי רואה אותו בבית שלו משחק עם הנכד, ואין אף אחד באזור, לא רק מותר, הייתי אומר, תשמע, אין ברירה אחרת, זה לא נקרא תלתו שלו לצורך, זה כדי להעסיק את הילד, זה כבר כן יקרה לצורך, ולכן בזה אולי יש לנו מקום לבוא ולהקל יותר בנושא הזה, אבל כמו שאמרנו, בכדור מן הראוי להחמיר. שאר המשחקים, יש לנו הרבה מאוד איך לבוא ולהקל, לטלטל אותם. מי שרוצה לא לשחק, ודאי שיש פה מקום להחמיר, כמו שסבא כותב. אני לא אומר לא להחמיר, לא לשחק, אבל כשזה הופך להיות צורך, המשחק הזה הופך להיות צורך, כמו שהבאתי דוגמאות, אני הולך עם הבן שלי ללמוד בזכות זה שאני אשחק איתו אחר כך שעה, אז זה כבר המשחק הזה הפך צורך, או בנופש וכדומה, המשחק הזה הפך צורך, ובחיי גוונה יהיה מותר. כן. הרב מרדכי אליהו היה מתעייף. יש מכוניות שאתה צריך להעביר אותן כפיים על הרצפה כדי שיצאו. גם המכוניות האלה שעובדים על ידי קפיצים, אני מושך את המכונית אחורה והיא נוסעת קדימה. אתה מותח קפיץ אבל. אני מותח קפיץ, אין שום בעיה בזה, זה לא נקרא תיקון כלי,
זה הכלי, כך הוא מיועד להיות. זה השימוש בכלי. זה לא כמו שעון שלא עובד, זה לא כמו שעון שלא עובד שאני ממלא אותו, ששם סבא כתב ראוי להחמיר. שם השימוש של הכלי, של השעון, שהוא עובד. כן? אין לי שימוש בזה שאני דורך את הקפיץ. אני דורך את הקפיץ כדי שיעבוד. בלי שאני דורך את הקפיץ, הכלי הזה לא שווה כלום. במשחק של המכונית, זה המשחק עצמו. זה חלק מהמשחק, להזיז הלוך חזור. זה חלק, כל זה חלק מהמשחק. כך סבא כותב בחזון עובדיה, שלגבי מכונית עם קפיץ מותר להשתמש, זה לא כמו שהוא כתב בשעון, שראוי להחמיר, זה לגבי המכוניות עם הקפיצים. כן, רציתי לשאול משהו שם. הנה חנמה, הבאנו את עברי מקור חיים על הירושלמי, שהוא לא גורס ששיחקו בכדור בשבת. ששיחקו בכדור. לפי סבא זה לא עניין של רק ביטול תורה. זה עניין, כמו שאמרנו, בסימן שינחי צעיף דלת, שטלטול דבר שלא לצורך כלל, אפילו כלי שמנחתו ליתר, אסור לטלטל אותו. היום הזה אני צריך שחמד, ואני עושים לידי את קטן, זה תזיז פה, זה תזיז פה. אבל אני לא נוגע. הנה חנמה. ביטול תורה זה ביטול תורה, נשים את זה רגע בצד, וגם בשבת וגם בחול יש ביטול תורה. אבל ברגע שאתה עכשיו הביביסיטר של הילד, אתה לא יכול ללמוד איתו תורה, למדת אותו כמה דקות, נגמר. אתה צריך לשמור עליו עכשיו. עוסק במצווה, פטור מהמצווה. הוא משחק שחמט, אתה רוצה לשחק איתו? לא, לא באופן כזה שזה ילד או נכד או זה. דבר, זה גדולים, עכשיו רוצים לשחק. מדין ביטול תורה זה ביטול תורה. עוד פעם, ביטול תורה זה ביטול תורה, גם בחול, גם בשבת. שבת יותר גרוע, אבל. אין בעיה. אני אומר שהייתי גר בקריית משה. הרב, יש פה היו טיילים. ברוך חי העולמים. יוסי, יוסי, לא זכית שהוא יהיה הרב שלך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.